דו שין דף ל"ז, אנחנו מתחילים במשנה בעמוד הקודם. כל מצווה שהיא תלויה בארץ אינה נוהגת אלא בארץ, ושאינה תלויה בארץ נוהגת בין בארץ בין בחוצה לארץ. מה כוונה מצווה תלויה ומה כוונה לא תלויה? הגמרא תבהר זה כלל חוץ. חוץ מן העורלה וכליים, שלמרות שהן תלויות בארץ, הן נוהגות גם בחוץ לארץ, ורש"י מבאר שעורלה זה הלכה שהיא נוהגת בחוץ לארץ, וכיליים זה מדברי סופרים. רבי אליעזר אומר, אף החדש, האיסור חדש. יש איסור לאכול את החדש, את היבול של השנה החדשה, לפני שהקריבו את העומר. גם האיסור הזה, מה? מה גם האיסור הזה? גם נראה בגמרא. דבר ראשון, באה הגמרא לבאר מה היא תלויה ומה היא שאינה תלויה. היא ל"ת תלויה, הכוונה דכתיב בביאה, למשל כי תבואו, כי הביאהך. ושאינה תלויה דלא כתיב בביאה, היינו בלשון הפסוק. אז הגמרא שואלת דברי תפילין, ופתח עמור דכתיב בהם ביאה. כתוב והיה כי הביאהך, ונוהגין בין בארץ בין בחול. רש"י אומר תפילין אשכחן בכמה דוכתין ברבנן אמורי דבבל דמנחה תפילין. אמר רב יהודה אחיקה, אמר, כל מצווה שהיא חובת הגוף, זאת אומרת היא לא תלויה בארץ, היא לא מוטלת על הקרקע ולא על גידוליו, אלא על בן אדם, מה נותן כגון שבת, תפילין, עבודת כוכבים, פטר חמור, מילה, הריות. אז נוהגת בין בארץ בין בחוץ לארץ, חובת קרקע אינה נוהגת אלא בארץ, רש"י נותן דוגמאות כגון תרומות ומעשרות, חלה, לקט, שכחה ופאה שביעית חדש עורלה כליים. עשר מצוות רש"י מונה. מינו הנה אוקיי, מה המקור לזה? דתונו רבו הון על הפסוק אלה החוקים והמשפטים אשר תשמרו לעשות. אלה החוקים, אלו המדרשות והמשפטות, אלו הדינים. המשפטים, אלו הדינים. אשר תשמרון זו משנה שהיא מביאה לידי מעשה, כתוב, תשמרו לעשות. לעשות זו מעשה בפועל, בארץ. אה, יכול כל המצוות כולן לא יהיו נהגות אלא בארץ. תלמוד לו מה, כתוב שם בהמשך, כל הימים אשר אתם חיים על האדמה. מה זה אשר אתם חיים? היינו בן בארץ, בן בחוץ לארץ. אי כל הימים יכול יהיו נוהגים בן בארץ, בן חוץ לארץ. תלמוד לו מה, מה שקראנו מקודם בארץ. אז אחר שריבה כתוב מצד אחד, ומיית מצד שני, מה תעשה? צא ולמד מה שאמור בעניין. איזה מצווה מדברים שמה? אבד תאבדון את כל המקומות אשר עבדו שם הגויים, זאת אומרת, מדברים שם באיסור עבודה זרה. מה עבודת כוכבים מיוחדת שהיא חובת הגוף? ונוהגת בין בארץ, בין בחוצה לארץ, כי כתוב אשר אתם חיים. אז אם כן, אף כל שהיא חובת הגוף. נוהגת בין בארץ בין על הארץ. זה מה שנקרא הדבר הלמד מעניינו, שכל חובת הגוף נוהגת גם בחוץ לארץ. חוץ מן העולה והכיליים, שלמרות שהם חובת הגוף, הם נוה... סליחה, שלמרות שהם חובת קרקע, הם נוהגות גם בחוץ לארץ. רבי אליעזר אומר אף החדש, היא בא ילאו, רבי אליעזר לקולה פליג או לחומרה פליג. הגמרא מבארת. האם נגיד ככה, לחומרה פליג ואחי כאמר תנא קמא. תנא קמא אומר חוץ מן העולה ומן הקהילה אם דליך תגמיר אלה. יש לנו הלכה למשה מסיני שעורלה נוהגת בחוץ לארץ. אף אגב דהי כלמהם מהחובת קרקעים, לא, הם נוהגים גם בחו"ל. אבל חדש, זה דווקא בארץ, בארץ אם בחוץ על הארץ, לא. למה? מאי תמה? מושב. מה שכתוב באיסור חדש, ממושבותיכם תביאו לחם תנופה, אחרי שדיברנו על לחם וקולי וכרמל לא תאכלו. אז מה שכתוב מושבותיכם, שמשמע המשמעות הפשוטה זה כל מקום שאתם יושבים אפילו חוץ לארץ, לא, לא, לא זה הפירוש, אלא מושב לאחר ירושה וישיבה משמע. זאת אומרת שכשעם ישראל נכנסו בהתחלה לארץ, הם לא, לא נאסר עליהם איסור חדש, עד אחרי 14 שנה. איך אנחנו, איך, אנחנו, איך אנחנו נדמיק? כתוב במושבותיכם, רק אחרי שיש לכם ירושה וישיבה. או, זה דעת. תנא כמא. נעתה רבי אליעזר למימר. אף החדש. מה זאת אומרת? אף החדש דעש נוהג בין בארץ, בין בחוץ לארץ, כמו עור לה הוא בא להחמיא. מי טעמה, מושב, בכל מקום שאתם יושבים. כתבו מושבותיכם. גם בחוץ לארץ. אז אם כן, רבי אליעזר לחומרה. עוד דילמה, אנחנו נפרש שלקולה פרי. ואחיכא אמרתנא כמה. <חוץ>, חוץ מן העולה והקהילה עם דליכתא גמיר אל זה לא כתוב מפורש בפסוק. בקושי כן חדש, שנוהג בחוץ לארץ, כי כתוב מפורש מושבותיכם, למושב, כל מקום שאתם יושבים משמע. מה אתה רבי אליעזר למימה? הרף החדש הוא כמו המשנה, הוא כמו הכלל, שכל דבר <coughs> שתלוי בארץ, הוא נוהג רק בארץ, אינו נוהג אליו בארץ, למה? דמושב לאחר ירושה וישיבה משמע. ומה היא אף הקמה איתה. נחזור עוד פעם, שיש כאן ברור, ברור לנו שיש מחלוקת בין תנא קמא לרב לזר, מה הפירוש מושבותיכם שנאמר בחדש. האם מושבותיכם הכוונה, כל מקום שאתם יושבים אפילו חוץ לארץ, או שמושבותיכם הכוונה לאחר ירושה וישיבה. אבל דווקא בארץ ולא בחוץ לארץ, רק אנחנו מסתפקים מה סובר כל אחד, האם תנא קמא מחמיא ורב לזור לקולה או להפך. תשמע דאמר אבייה מאן תנא דפליגא לרב לזור, מי זה תנא קמא? אמר אבייה רבי ישמעאלי, דתניא ללמדך שכל מקום שנאמר בו מושב אינו אלא לאחר ירושה וישיבה דברי רבי ישמואל אז אם אביי אמר שאתה נקמא של רבי אליעזר זה רבי ישמעאל, שהוא סודו שמושב זה לאכל ירושה וישיבה, אז זאת אומרת שחדש לא נוהג בחוץ לארץ, יוצא שרבי אליעזר לחומרה. זאת הראיה. עכשיו לעצם הברייתא, מה הנושא כאן? כאן זה נושא חדש. רבי ישמעאל ורבי עקיבא כאן מדברים לגבי מצוות נסכים. שכשמביאים קורבן, נראה עוד מעט שיש דין, לפעמים קורבן בבמת ציבור, קורבן ציבור, צריך להצמיד לו לא נסכים. קורבן יחיד, זה דין אחר, גם כן נראה מה הדין שלו. אז בא רבי ישמעאל ואומר, כתוב שם בפרשת נסכים, כי תבואו אל ארץ מושבותיכם, ועשיתם אישה אל השם. ושם מפורט הנסכים, בפרשת שלח. אומר רבי ישמעאל, איך כתוב שם? אשר, כי תבואו אל ארץ מושבותיכם, וכתוב שם, אשר אני נותן לכם. נותן לכם, זאת אומרת שמדברים על המזבח הציבורי. מה שנקרא במה הנוהגת לכולכם. במה הנוהגת לכולכם זה רק בארץ ישראל. אחרי שנכנסו לארץ, אין לנו מחוץ לארץ במות. אז מה זה מושבותיכם? ודאי הכוונה לאחר ירושה וישיבה. ללמדך שכל מקום שנאמר בו במושב לא הכוונה חוץ לארץ. אלא, אינו אלא לאחר ירושה וישיבה דברי רבי ישמעאל כיוון שאין במה ציבור בחוץ לארץ אמר לו רבי עקיבא הרי שבת שנאמר בו מושבות לא תבערו אש בכל מושבותיכם והשבת היא בוודאי נוהגת בין בארץ בין בחוץ לארץ כך טוען רבי עקיבא אז איך רבי עקיבא יסביר את המושבותיכם שכתוב בנסכים? רבי עקיבא יסביר שמושבותיכם גם כן הכוונה כל מקום שאתם יושבים. ולא מדובר בנסכים בבמת ציבור, אלא התורה באה לגלות שגם נסכים שמביאים בבמת יחיד, בזמן שהיו הבמות מותרות. מתי היו הבמות מותרות? ב-14 שנה הראשונות שנכנסו לארץ, וגם אחר כך שחרבה שילה, לא, בזמן שהבמה הייתה בנוב לוב ובגבעון, היה מותר להם בבמת יחיד. אז על זה התורה באה ואומרת, גם בבמת יחיד תביאו נסכים. זאת אומרת, עד עכשיו הייתם במשכן, שם נאסרו לכם הבמות, היה אפשר להקים רק בבמות יחיד, רק בבמות ציבור. אז לא היה רלוונטי, אבל עכשיו שאתם נכנסים לארץ, כי תבואו אל ארץ מושבותיכם, וכל יחיד ויחיד יכול לבנות לעצמו במה, תדעו לכם, צריכים לשים גם נסכים. אמר לו, אז רבי ישמעאל עונה לא, לו, לא, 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 שבת זה לא נלמד מהמושבותיכם. מקל וחום אומר אטיה, ומה מצוות קלות נוהגות בין בארץ בין בחוץ לארץ, שבת חמירה לכל שקט. אז דבר ראשון הגמרא חוזרת לענייננו, מדאמר אביי מנתנא דפליגא ליד רבי עזר רבי ישמעאל, שמע מנש אביי הבין, שתנקמא סובר שחדש לא נוהג בחוץ לארץ. רבי אליעזר שאומר אף החדש הוא לחומרא פליג, שבא להגיד שגם חדש נוהג בחוץ לארץ, כי מושבותיכם זה כל מקום שאתם יושבים. שמע מילה, מכדי רבי ישמעאל, איך הקאי? על מה הוא מדבר? על נסכים. בנסכים ביאהו מושב כתיב באו. איך רבי ישמעאל מוציא כלל ואומר, כל מקום שנאמר בו מושבות, זה נוהג בין בארץ ובין בחוצה לארץ. לא, אולי דווקא במקום שכתוב מושבות, אבל גם כתוב כי תבואו, אז זה נוהג בארץ, וזה הכוונה לאחר ירושה וישיבה. אבל מקום שנאמר מושבות לבד? אולי הכוונה כל מקום שאתם יושבים. אומרת המראה, אחי, כאמרת, צודק באמת, ללמד שכל מקום שנאמר, ביאה מושב, אינו אלא לאחר ירושה וישיבה, דברי רבי ישמעאל. רשות המראה, יא אחי, מה שרבי עקיבא פורח לא אמר לו, רבי עקיבא, הרי שבת שנאמר בו מושבות, מה פירך? ורבי ישמעאל עונה לו שבת קל וחומרי, למה? נמלא, ענה ביאה ומושב כה אמיניה. ובשבת לא נאמר ביאה. עונה הגמרא, אתה צודק חדה ועוד כאמר לי, חד דה ענה ביהו מושב כהמינא ובשבת לא כתוב ביה. ועוד כאמרת, הרי שבת שנאמר בו מושבות שבת קל וחומרי ומה יקום מפלגי? מה באמת נקודת הוויכוח בין רבי שמואל לרבי עקיבא? למה רבי עקיבא לא רצה ללמוד כמו רבי ישמעאל שכיוון שכתוב ביהו מושב הכוונה דווקא בארץ לאחר ירושה וישיבה אז אומרת הגמרא רבי ישמעאל סבר לא קרבו נסכים במדבר. נכון שהיה נסכים במדבר בקורבן ציבור, בעולת התמיד, אבל יחידים שהקריבו במשכן לא הביאו נסכים. אז אם כן, זה התורה באה עכשיו ואומרת לנו, תדעו לכם, אתם עכשיו נכנסים לארץ ישראל, גם יחידים שיביאו קורבנות לאחר ירושה וישיבה בבמת הציבור, הם יצטרכו להביא נסכים. אבל רבי עקיבא סבר, קירבו נסכים במדבר, גם יחיל הקריב נסכים במדבר. אז מה עכשיו אתה בא ללמד אותנו שמי עקה מכאן והלאה גם צריכים נסכים בבמה גדולה? מה החידוש? אנחנו כבר יודעים שצריכים להקריב נסכים. אז ודאי שזה בא להרחיב ולהגיד, גם במת יחיד שמותר ב-14 שנה הראשונות וגם אחרי זה, אחרי חורבן שילה, יצטרכו להביא נסכים. אמר רבי אייתא נדבי רבי ישמעאל, שאנחנו נביא להלן, ומפיק מאידחתא נדבי רבי ישמעאל. דתן דבי רבי ישמעאל, הואיל ונאמרו ביות בתורה סתם, ופירט לך כתוב באחד מהם, שהכוונה לאחר ירושה וישיבה, אף כל לאחר ירושה וישיבה. איפה? השאומר פירט לך באחד מהם אצל מלך. כתוב כי תבואו אל הארץ סביר וישבת בה, ואמרת אשימה עלי מלך. שגם מקום ש... ואידך, אתה עתנא שחולק עליו משום דעה ומלך וביקורים, שני כתובים הבאים כאחד. גם בביקורים, כי תבואו אל הארץ, וגם שם אמרנו שזה לאחר ירושה וישיבה. וכל שני כתובים הבאים כאחד אין מלמדים, כיוון שהם מיותרים כמו הכלל. ואידך צריך את זה, לא מיותר, די, כתב הרחמון המלך ולא כתב ביקורים. אז דווקא מלך נמתין אחר ירושה וישיבה, אבל להב לביקורים, ביקורים דקומיתנא, שהוא נהנה מהביקורים, אז לאלתר, כבר מיד יהיה מחויב בביקורים. והיא כתב ביקורים ולא כתב מלך אמיני מלך לדרכו לכבש, אז נצטרך למנות מלך לאלתר כדי שיעזור לנו לכבוש. ואידך נכתוב ארחמון המלך ולא באי ביקורים, ואינו אמיני הוא מה המלך דלכבוש, בכל אופן לאחר ירושה וישיבה, ביקורים לא כל שכן. והיא כתב ואידך איקא תא ואה ואה מיניה מיניה דה ואה חלה. כמו שמצינו במצוות חלה, שכולם מודים שהם התחייבו במיד, כי כתוב שם בבואכם. וכתוב בספרי שהביאה שכתובה בחלה היא שונה מכל הביאות שבתורה. תמיד כתוב כי הביאהך, כי תבואו, וכאן כתוב בבואכם, היינו איך שאתם באים, אתם חייבים בחלה. אז קומה שמאלה, לכן צריכים לכתוב שבביקורים לא חייבים. טוב, ואשתא דאמרת חובת הגוף נוהגת בין בארץ, בין בארץ ישראל, בין בחוצה לארץ, ככה למדנו מעבודה זרה. אז מושב דכתב רמון לגבי שבת, למה לי. למה צריכים לכתוב ששבת נוהגת בכל מושבותיכם? זה מיותר. עונה גמרא איצטריך, סלקא דעתך אמיני הואיל והשבת הוא בעניין הדמועדות כתיבה. אז תבאי קידוש כמועדות. יצטרכו קידוש. השבת כמו שמועדות צריכות קידוש ואין קידוש אלא ביהודה קומה שמנן מושב שזה לא תלוי בשום קידוש אלא בכל מקום ומקום השבת היא קבועה וקיימת קומה שמנן שוטה אמר המושב דכתב החמון לגבי חלב ודם למה לי הרי זה לא נוהג בקרקע זה נוהג בגוף אי סכסכ אלתך מיניהו אילו בעניין הדקורבנות טיבי אז בזמן דהי כקורבן ניצר חלב ודם בזמן דהי כקורבן לא קומה שמנן מושב דקתב החמון לגבי מצה ומרור למה לי? אי ציכסק אל דתך המינוי וכתיב על מצות ומרורים יאכלו את הקורבן פסח אז בזמן דאי כפסח היא בזמן דאי כפסח לא נתחייב במצה ומרור קומה שמלן מושבות שזה לא תלוי בקורבן הפסח וביעד דקתב החמון לגבי תפילי דפת החמור למה לי? העומי בא אלה כדתנא אלה ברבי שמואל עשה מצווה זו שבשבילה תיכנס לארץ עד כאן דף לז